אדוני שר הביטחון, אתה הגעת כעת מסיור בגדרה המערבית של התעלה. האם התרשמת שהפסקת האש אכן נכנסה לתוקפה? כן, פחות או יותר. בכל אופן, התרשמתי שכל הכוחות המצרים בצד המערבי של התעלה נכנעו והפסיקו כל התנגדות מאורגנת. פה ושם ודאי יש עוד יריות, אבל החלק הזה של הצד המערבי של התעלה הוא גמור ונכנע. מה תוכל לומר לנו על המטרות והיעדים שהוזגו עד כה בגזרה הזו, בגזרה המערבית של תעלת סואץ? פחות או יותר הוזגו כאן כל המטרות והיעדים, ואני מקווה שבפעולה הזאת גם הגענו לקץ המלחמה, המערכה הזאת. סוריה הסכימה להפסקת אש, והצבא המצרי, מה שנשאר ממנו, בהחלט איננו מסוגל להמשיך מלחמה. ועכשיו אני חושב שבאמת הסכמתם להפסקת אש היא לא רק פורמלית, אלא גם מהותית. הם באמת אינם יכולים יותר לקיים אש. איך אתה מעריך, אדוני השר, יישאר מצב הכוחות בהמשך? בינתיים אנחנו נמשיך בוודאי בקווים שאנחנו מחזיקים בהם. הבוקר יצאו לשם משקיפי אום בהסכמתנו באותם המחסומים על הכבישים שמובילים בין הכוחות שלנו לקהיר בצד המערבי, והדבר הזה נעשה גם בהסכמת המצרים, כך שכרגע צריך לראות את הקו הזה כקו יציב, את הקו העובר בין הכוחות המצריים שממערב לכוחות שלנו, כלומר בין קהיר לכוחות שלנו שבגדה המערבית. תודה רבה.